כמעט נכנסים בטנק, שעומד על אמצע הדרך. כי הכל חשוב. הכל חשוב, אנחנו עוקפים את הטנק הזה וממשיכים הלאה. בשלב מסוים אנחנו מגיעים לבארי. וכבר בצומת אתה רואה שם שברי מכוניות ואזור קרב. כדי לתאר לך את הסיטואציה, אתה יושב בקיבוץ בתוך מדינת ישראל, שאני מטייל שם בשבתות עם הילדים באופניים. אתה כל דקה יורד עליך טיל, כל דקה. פתאום אתה רואה טיל ממסוק שיורה לתוך הקיבוץ. זאת אומרת, לא הבנתי. מסוק צה"לי יורה לתוך קיבוץ ישראלי, ואז אתה רואה טנק נוסע ברחובות הקיבוץ, מצודד את התותח ויורה לפגז לתוך בית. זה דברים שאתה לא מצליח להבין, ואז פתאום אתה קולט בצד ימין מאות אנשים מהקיבוץ. ואנשים, ילדים על הידיים, בלי נעליים, אנשים שברחו. התחושה שלי הייתה שהגענו כמו חייל אמריקאי שמגיע ב-15 לאפריל 1945 לברגן בלזן. מין פליטות כזאת. באיזה שלב מאוד מהיר אמרנו, רגע, מישהו צריך להוציא את החבר'ה האלה מפה, כי זה לא הגיוני. כי נופלים טילים וכיורים. אזור מלחמה. עכשיו, בסוף הם יצאו מהגיהנום הזה בתוך הקיבוץ, ומה, יחטפו טיל בכניסה לקיבוץ? כי מה? כי מחכים למי? זה לא היה נראה לנו הגיוני בתור הורים לילדים.